השאלה היא שליטת ההורים בילדים. שליטת ההורים בילדים, אוקיי. עקב מתן עזרה. אוקיי. אני בעצם מקבלת עזרה. בואי נחסוך לך, את הולכת איתי סחור סחור, בואי תלכי לפואנטה. מה בסוף את רוצה? נכון, את מספרת סיפור. להרגיש טוב, אני רוצה להרגיש טוב. אוקיי, אבל מה מציק לך? מציק לי ש... שאת תלויה במישהו. כן, שאני תלויה נכון, באיזשהו... נכון, נכון. ממש מעט, אבל... אז אני אגלה לך סוד, גם אם את לא תהיה תלויה בה, תהיה תלויה בדברים אחרים. את תלויה בזה שאת צריכה לאכול, בזה שאת צריכה לעבוד, בזה שאת צריכה מלא דברים. אין לזה פתרון. זה או שתקבלי את הכל, תקבלי גם את החסרונות, תביני שהם רצונך, או שתביני שזה אחד, מעל הרצונך, או שתסבדי. לא, אין פטנט אחר. אני גם מקבלת את האחד, אבל... אתם אמרתי, גם אם לא תהיה תלויה בזה וזה וזה, אבל את עדיין צריכה לאכול כל כמה שעות, זה גם מצבים. מה, אני כל הזמן צריכה לאכול, אם אני לא אוכל, הגוף שלי, ואם הוא יתקרר, וזה. זה גם... אז זהו, אז זה או שאת מקבלת את כל החסרונות, את כל החסרונות שאת עושה איתם שלום, או שאת סובלת מהם. יש שתי אופציות, אין אופציה שלישית. אוקיי, אז מה אני עושה עם זה שזה מושך אותי למטה? עכשיו אני מולך, אני... מה הבנת? לפני שאת זה, מה הבנת? שאני אמורה, כדי להיות מאושרת, לקבל גם את החסרונות במציאות. כל החסרונות, תמיד יהיה לחסרונות. כי אם אני אפטר מאיזשהו חיסרון כביכול, אז אני תמיד יהיה לי, אני אעבור לחיסרון אחר. זאת אומרת, כדי לטפל בכל העניין, אני צריכה לטפל בזה בשורש, כשהשורש בעצם הוא בעצם לקבל להכיל את החסרונות. מה זה אומר להכיל את החסרונות? אלוהים כאילו מכיל את הנפרדות. הנפרדות זה חסרונות, צריך להכיל את החסרונות. אם לא תהיה כאלוהים מכיל הכל, אתה בתוך החסרונות, אתה תמיד חווה שמשהו חסר לך. אין פטנט אחר. יש הבדל בין להכיל לרוצה? תמתין רגע. אבל בשעת... בזמן אקוטי, שזה נתקל בחיסרון ספציפי. כן, אז הוא בעצם מזכיר לך, מעורר אותך להיזכר בזה שאת אלוהים. או בזה שהכל אחד, או מעורר אותך. יש ארבע אפשרויות. מה המהלך המחשבתי שאני אמורה באותו רגע, כדי אפשר לצאת מזה ולא להישאר בתוך המחשב? לשאול למה זה קורה לי, ואז תגלי שאת רוצה את זה, ואז יצאת מזה. מה הבנת? אמא שלך נגיד זה, מישהו מעצבן אותך, בסדר? למה הוא מעצבן אותי? כי. למה זה? כי. למה זה? כי בסוף הגענו לראשון, נכון? כן, לראשון. הוא מעצבן אותי. למה הוא מעצבן אותי? כי הוא רוצה לעצבן אותי. כי הוא רוצה שאני אעשה מה שהיא רוצה. ולמה היא רוצה שאני אעשה מה שהיא רוצה? ולמה... בסוף הגענו לראשון. איך לראשון? מה זה הסיבה הראשונה? לאלוהים, למציאות. כי ככה המציאות רוצה שהיא כאילו. כי יש רצון ו... כי אלוהים רוצה... לא, זה ברור. זה שהיא רוצה זה ברור. בסוף, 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 בסוף. כי המציאות רוצה שהיא יקרה ככה. עכשיו, ככל שתביני זה יותר חזק, זה כשבן אדם מתבונן על הראשון, זה מבטל אותו. כי אם אתה אומר, מה, אז הראשון, אם הראשון מפעיל אותו וזה, אז הוא גם מפעיל אותי. אז כבר אין לי ישות. אז אם אין לי ישות, אני הופך להיות הוא. אם אני הופך להיות הוא, אז אני רוצה את מה שקורה פה. ואז אני לא חשה, ואז כבר אני לא חשה את הסכל. לא, ואז את נהנית מזה. זהו. מה הקנן של סכל? מה אתה הבנת? נהנית מזה. שבעצם, כביכול, כשאני בא ושואל את השאלות, באיזושהי נקודה אני אומר שאוקיי, אני לא נמצא פה בכלל המציאות. המציאות היא זו שרוצה את זה שאני רוצה. אני בכלל... לא, לא, אני אמרתי קודם כל, תשאל למה הוא מציק לך. תראה, יש שני נתיבים. תסתכל, נגיד מישהו מקלל אותך. אוקיי. כלב נושך אותך. יש עכשיו שתי... יש פה בעיה. אוקיי. מה הבעיה? שהכלב נושך אותך, ושאתה לא רוצה שהוא נושך אותך. יש התנגדות. גם הוא נושך אותי וגם אני לא רוצה. עכשיו, הצרה... הצרה היא בגלל שני כוחות שמנוגדים, נכון? אחד זה ישות שלא רוצה שינשכו אותה, שתיים זה ישות שנושך את זה שלא רוצה שינשכו אותה, נכון? נכון. עכשיו, אתה במקרה נמצא בסיטואציה, אתה במקרה חווה את שתי הדברים, אתה גם חווה שאתה לא רוצה שינשכו אותך, ואתה גם חווה שנושכים אותך. נכון. עכשיו, מה אתה צריך לעשות? אתה צריך לשאול למה. מה לשאול למה? למה על אחד משני הנתיבים תשאל, או שתשאל למה הכלב נושך אותי, או ש... או שתשאל למה כואב לי, שזה בעצם למה מציאות ככה, או שתשאל למה מציאות שבתוכי ככה, למה אני לא רוצה את זה. עכשיו, בכל מקרה, אם תשאל למה, בסוף תגיע לראשון בשרשרת. כי זאת המציאות? כי אלוהים רוצה נניח, בסדר? אלוהים, המציאות, לא משנה. אם יש רק עוד איזשהו נקודה, זה בין של ראייה,
רגע, רגע, שנייה. אתה שואל למה. אתה מתמיד פה, מפה אתה תגיע בסופו של דבר לתור שואל. עכשיו רגע, שנייה, עכשיו סתכל. יש לך מציאות, יש לך רצון, מתנגדים. נכון. עכשיו אני נמצא באמצע, חוטף את זה. עכשיו אתה שואל למה המציאות ככה, אתה הולך אחורה. אתה שואל למה הרצון שלי ככה, הולך אחורה. עכשיו, בכל אחד מההשתלשלויות האלה, אתה בסוף מגיע לנקודת סטופ. נגיד שבסוף אתה מגיע, אין סיבה. בסדר? נגיד, ואין סיבה. נניח שבסוף עצרת, בסוף עצרת, לא יודע. בסוף עצרת, אין סיבה, לא משנה. עצרת ב-X כלשהו. אוקיי. עכשיו, בתוכך שאתה לא מסוגל יותר לחשוב. עצר בסוף הגעת ל... ומפה ואילך אני לא מסוגל להבין. בסדר? אז בסוף הגעת ללא יודע. אוקיי. עכשיו, כשאתה מתבונן על הראשון, על הלא יודע, על האלוהים, על המציאות, על אין סיבה, יש סיבה מה שאתה רוצה, כשאתה מתבונן על זה, זה גורם לך ולכל מה שיש להיכלל בראשון. מה זאת אומרת? כי בחוויה שלך, כשמישהו מקלל אותך, אתה אומר, זה הוא, יש לו בחירה, לי יש בחירה, הוא מניע את עצמו, אני מניע את עצמי, והוא בוחר להציק לי, ואני בוחר לא לרצות להציק לי, ואז נוצר מאומה. כאילו, אתה מתבונן כאילו מפה, אבל אם אתה עכשיו מתבונן לתוך, עד שהגעת לראשון בשרשרת, עצרת נגיד בלא יודע למה זה קורה, נגיד אומר, ולמה זה קורה? לא יודע. מה נגיד שאתה לא יודע? אז אם אתה באמת חווה 100% שאתה לא יודע למה הוא מקלל אותך, אם אתה באמת 100% לא יודע למה הוא מקלל אותך, אז אתה ב-100% גם לא יודע שום דבר אחר למה קורה. כי הוא, כי הראשון מפעיל את כל התהליכים. עכשיו, מה זה גורם? זה גורם לכך שהישות שלך תתבטל. אתה כבר, כאילו, אתה כבר שאומר, אני, אתה מבין שמי זה אני, זה גם לא יודע. כאילו, הכל נכלל באחד. הכל נכלל בלא יודע. הכל נכלל בראשון. לא אכפת לי, לא יודע, אלוהים, מה שתרצה. וכשזה נכלל בראשון, אז אתה מתבטל כאילו, ועכשיו אתה הראשון. אז אם אתה הראשון, אז מה התשובה לשאלה למה הכלב משך אותי? כי אני רוצה. למה אני לא רוצה שימשוך אותי? כי אני רוצה. מהלמעלה אני רוצה את שני המהלכים. אם אתה הולך עוד יותר למעלה, אז בכלל הכל אחד. אז כשזה אחד, אין שאלה למה נושך אותי, למה לא נושך אותי. יש לנו בראש הפירמידה את האחד. אז אם זה אחד, אז אין שאלה למה זה ככה ולמה זה לא ככה. ומתחת לזה יש אני אלוהים שרוצה. או בהפוך שלו, סתכל, יש את האחד, ויש מתחתיו את האלוהים, ויש במקביל שלו, דפקו אותי. זאת אומרת, הרצון של אלוהים נוצר בלי סיבה. אוקיי. אבל בכל מקרה, בסוף זה מתנקז לך למקום אחד. כן. אני חוזרת לשאלה של שלום, אם יש הבדל בין להכיל ולקבל. תכף נדון בזה. כן, רגע, לגבי הנושא הזה הבנת? מה הבנת? הבנתי שבעצם כל ההפרעה שלי של אמא שלי, אם אני אקח את זה, אם אותה סיטואציה, אני ההפרעה היא לא של אמא שלך. תקשיבי טוב. ההפרעה היא שלך. במה היא שלך? לא, אני רוצה להסביר לך. אוקיי. בזה שאת עדיין חושבת שההפרעה היא של אמא שלך. את עדיין נאחזת בסיפור. את לא מסתכלת על המהות. צאי מזה, שחררי, שכחי אמא שלך, שכחי הכלב נשך אותי. תסתכל על זה בצורה מופשטת. את עדיין עכשיו, אחרי כל מה שדיברנו, אמא שלי, אבא שלי, דוד שלי. כאילו, שחררי. זה לא זה העניין. יש פה עניין מהותי אחר. יש רצון, יש קונפליקט. עכשיו, מי רוצה אותו? אני רוצה אותו, לא רוצה אותו. זה הכל, זה לא משנה מי זה, מה זה, למה זה. זה הרצון הזה שמתלבש בצורה של אמא שלי. אבל זה כבר לא משנה. אבל זה לא משנה. חבל לדבר על זה בכלל. זה לא מעניין. אז מה שמעניין פה זה בעצם... המהות של הדבר. יש משהו שאני לא רוצה אותו. כן, המהות של... אז משהו הזה שאני לא רוצה, ברגע שאני אעשה את המהלך הזה של השאלה, ויגיע למקום של הלא יודעת עם השכל שלי, אז זה בסופו של דבר התנקז לי למקום של הכל אחד, ואז עם הכל אחד, אז... אז אין שאלה, לדוגמה. אין שאלה, ואם אני אראה קצת, אז בעצם זה גם רצוני. כן, או הפוך שלו. כן. או לא רצוני. לא רצוני. אין אחר, אבל בכל מקרה הבנת? כן. הבנו?